לראות איזה קבוצת ילדים. ילדים כיתות זין, שהוא לומד אותם מההתחלה. זה היה משנה את כל המועדון. אבל איך קוראים לו גיא? החליט לו? הייתי מביא לו מאמן שלא ראו כאלה דברים פה בארץ. קראו לו בנבחרת ישראל. אני מכיר אותו. אני יודע מה אני אומר. לא מבין מה היו מקבלים פה. אני אגיד לך למה. כי אפילו גיא שנותן כסף, הוא שומע מה אומר את הבן אדם אחד בעדות שלנו. עד שהקירה יהיה בא. לא ישתנה כלום. בנות מרעיינים, בנות ת' ובמשחקים אני עם בנות ת' יוד ביחד, יודיות שבאות מהרמות שלהם. מתחננות שאני אעשה להם אימונים כי הן רואות אצל הקירה, הן לא עושים כלום. עקיבא לא נותן לי אותם לאימונים. הוא לא נותן לי לאמן אותם. זאת אומרת שאמרתי שיצטרפו לאימון שלי. שאני אעביר את האימון ביחד. לא. יש משחקים, אני אומר לו. לא היה שום דבר.
Thank you.
Thank you.
שם. אני יודע לך. שיפורים בה. Thank you.
תוצאות.